זה הסיפור. יש לנו ימין ושמאל אחרי שהשחלנו בחריצים. אני בעצם מצליב כשהימני על השמאלי ועושה מה שילדים מכנים קשר סבתא. יש לי ימני עליון, שמאלי תחתון. צריך לזכור שהשמאלי תחתון צריך בסוף לבוא לפה. אבל אחרי קשר הסבתא אני בעצם עושה באופן כזה לולאה, אבל רק איך שאני הראיתי. את הימני תחתון, תוך כדי מתיחה, אני מביא ימינה, ועושה כמו קשר עניבה, כאשר משחיל את הלולאה בתוך קשר העניבה, מנסה ששתי הלולאות יהיו כלפי מעלה, משחיל אפילו את האגודלים. באופן הזה יוצר את הפרפר, ככה, תוך כדי מתיחה. יש כאלה שאוהבים פרפר גדול ויש כאלה שאוהבים פרפר קטן. אפשר לשחק עם זה לפי הטעם. אחרי שאני יצרתי פרפר, כשהמטרה היא ששתי הלולאות יהיו כלפי מעלה ושני השרוכים יהיו כלפי מטה, בניגוד לקשר נעליים, כן? אנחנו לוקחים מספריים וגוזרים את זה עם קו ההזמנה, בערך סנטימטר מתחת וקו ישר עם ההזמנה, בסדר? באופן כזה. זה יצא לי עכשיו קצת פחות טוב, כן? זה צריך להיות באלכסון, ככה. זהו, זו התוצאה בעצם.